כמה חיי אדם גבתה קריאת המנהרה הזו? המנהרה שנחרטה בתקופה הכנענית הקדומה, לפני 3,700 שנה, אולי אפילו בתקופת אברהם אבינו, המנהרה שהיבוסים קוראים אותה. כמה חיי אדם זה גבה, אין לי מושג. אבל לשם מה הם התאמצו מאמץ כל כך גדול? בואו ננסה להבין את המבנה הטופוגרפי של ירושלים. ירושלים, רוב היישוב שלה ממוקם למעלה במעלה ההר, בצד הצפוני. אבל היישוב הולך ויורד עם מורד ההר, והוא לא מגיע עד תחתית ההר למטה. למטה בתחתית ההר נמצא מקור החיים של ירושלים, המעיין. מעיין שבנביא אנחנו מכירים אותו כמעיין הגיחון. מעיין הגיחון, המעיין שמגיח. ספרו לי איזה מעיין לא מגיח מבטן האדמה, אבל זה המעיין שמגיח לעתים. לפעמים הוא נגלה לעין, אתה רואה את ההגחה שלו מבטן האדמה, לפעמים יש כמה שעות של רוגע שאתה לא רואה את הנביאה. משם מקור המים. אבל ירושלים היא מקום עם הרבה מלחמות. גם בתקופה היבוסית יש כאן מלחמות, והיבוסים רוצים לבצר את העיר בצורה טובה. אז הם עושים חומה מסביב לאזור המגורים של העיר. למה מסביב לאזור המגורים? כי זה מה שהם רוצים להגן. באמצע מורד ההר, כאן ממוקמת החומה. אם הם יורידו את החומה למטה, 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 שגם תאגוף את אזור המים, החומה לא תהיה רלוונטית, כי תהיה מאוד נמוכה. הם חייבים להגן על בתי המגורים. אז אזור המים נשאר מחוץ לאזור המגורים. אזור המים נשאר מחוץ לאזור המוגן. הוא נשאר פתוח לאויבים. איך אנחנו מגינים גם על המים וגם על אזור המגורים? היבוסים עושים שתי חומות. חומה אחת מסביב לאזור המגורים, וחומה שנייה נפרדת למטה מסביב לאזור המים. אבל מה זה עוזר? פשוט מאוד. הם פשוט קוראים מנהרה תת-קרקעית. בסלע, חוצבים. דרך המנהרה הזו ירדו האנשים מהעיר למעלה עד למקור המים, ישבו. בדרך כלל זה הבנות הקטנות של המשפחה, בנות 12, בנות 13, יורדות עם הקדים, שואבות מים מלמטה והתאפסו את כל המעלה הזה, ואין להם אז מדרגות ברזל. בתוך החקיקה בסלע, הם התאפסו את כל המעלה הזה עם קדי המים שלהם לתוך העיר. אתם שואלים אותי למה מעסיקה אותי היסטוריה יבוסית? לא, היא לא באמת מעסיקה אותי כל כך, היא יכולה להיות מעניינת. אבל ההיסטוריה היבוסית הזו שלפני 3,700 שנה, יש לה קשר ישיר לחיים שלנו, היהודים, כאן בירושלים. יש לה קשר ישיר לתקופה שבה דוד המלך מגיע מחברון, והוא רוצה לכבוש את ירושלים מידי היבוסים. היבוסים מזלזלים בו. היבוסים אומרים לו, תקשיב, ירושלים מוגנת, אין לך מה לנסות לכבוש אותה. יש לה חומה בצורה אדירה. אפילו שומרים לא נבזבז עליך, דוד המלך. בחרכי הירי שבדרך כלל שמים שומרים להגנת החומות, אנחנו נשים שם קצת עברים, קצת פסחים, הם יספיקו לנו כדי להגן על העיר. אנחנו לא צריכים יותר מזה, דוד, ירושלים מבוצרת, אין לך סיכוי. ודוד מכנס את האנשים ואומר להם, לכן כל מכה יבוסי ויגע בצינור. בוא נחשוב, אומר דוד, בוא נחשוב איך אנחנו יכולים בכל זאת לכבוש את העיר המבוצרת הגדולה והחזקה הזאת. מעבר לכך שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא שיבטיח לנו שזה המקום שבו הוא בחר לנחלה. איך אנחנו עושים את זה באופן טכני? לכן כל מכה יבוסי, אתה רוצה להכות את היבוסי? בוא נבין, יש פה דבר נורא פשוט. חייב להיות צינור. אם יש מקור מים למטה מוגן ויש עיר מוגנת למעלה, חייב להיות צינור מתחת. הצינור היבוסי הקדום. המנהרה שקראו אותה היבוסים. אם נצליח להיכנס לתוך המנהרה הזאת, נצליח לטפס לתוך ירושלים מבפנים ולהכות את היבוסים. אולי כאן. אולי במעלה הזה מטפס יואב שר הצבא עם הצבא הגדול שלו וכובש וילכוד את עיר דוד.